15 בדצמבר, שזה היה חצי שנה אחרי שנעצרנו, ובעצם הסתיים ב-25 בדצמבר, שגזרו גזרי דין, מה שגזרו, וגזרו גזר דין מוות לדימשיץ ולקוזניצוב. אני קיבלתי 15 שנות מאסר, אני הייתי בעצם השלישי בחבורה, קיבלתי 15 שנות מאסר על הבגידה במולדת, 15 שנות מאסר על ניסיון פגיעה בביטחון לאומי, ו7 שנות מאסר על הפעילות האנטי-סובייטית. ואז הכל התחיל בעצם, כי עם הטעות שהם עשו זה גזרי דין מוות. פתאום מה זה היה שהצליחו למסור את המידע. כנראה היו כמה מקורות, למשל זה היה משפט סגור ופרסמו, נכון, אבל לא הבליטו את זה. אחותי, יאבה זיכרונה לברכה, מיד אחרי המשפט נסעה למוסקבה ופגשה את האקדמיק סחרוב וסיפרה לה על המשפט, והוא לקח אותה מיד לעיתונאים זרים, ואז היא נתנה מסיבת עיתונאים וסיפרה מה שקרה. זה אחד הדרכים, והיו כנראה עוד דרכים נוספים שהדבר נודע. בעצם הדבר היה פשוט מאוד, שמטילים גזר דין מוות על אנשים שלא רצו להיות בברית המועצות, רצו להיות בישראל. זה לא היה מדויק, אבל זה ודאי רושם גדול מאוד שעשה על כל היהודים בעולם. ואז התחילו ההפגנות והפעלת לחצים, וככה סיפר לי אחר כך העורך דין שלי, יהודי, אריה, סמיון שמעון אריה. לא יודע איך הוא קיבל גישה, כי כאלו התיקים מסוג שלנו מקבלים גישה לאנשים נאמנים לשלטונות. אז כנראה הוא היה נאמן לשלטונות, הוא היה גם פרופסור למשפטים באוניברסיטה במוסקבה. בכל מקום הוא מספר, אחר כך, אחרי שנפל המשטר הסובייטי, הוא עדיין נשאר סניגור, עורך דין מאוד מבוקש. הוא סיפר, סיפר לי, דיברנו בטלפון, הוא אומר, אחרי כמה ימים אחרי שנגזר מה שנגזר, פתאום מתקשרים אליי מבית משפט העליון. לא יודע, של רוסיה או של ברית המועצות או בית משפט, ואמרו דחוף, תיקח את כל החומר של המשפט ותביא את זה למוסקבה. הוא אומר, למה צריך את זה כל כך דחוף? הוא אומר, עושים ערעור על החלטת בית המשפט. אז הוא בתור פרופסור למשפטים אומר, זה נוגד לחוקה, כי על פי החוק אפשר לערער על החלטת בית המשפט כעבור חצי שנה. ופה עברו רק כמה ימים. אז הוא אומר, אמרו לי, מה אתה מבין? פקודה מלמעלה. וברור, כאשר יש הוראה מלמעלה, אין שום חוקים. זאת אומרת, זה היה הוראה. ואז כך כותב קוזניצוב ביומן שלו, שהוא הצליח להבריח מהכלא. הוא אומר, היה 31 בדצמבר. ואני הייתי כבר במה שאומרים כאן בארץ, תא עולה הגדול. זאת אומרת, אדם שנשפט למוות, ויש עליו השגחה צמודה, וגם כל הציוד בתוך התא שלא יוכל להתאבד. פתאום קוראים אותי ב-31 בדצמבר, קוראים אותי למשרד של מנהל בית כלא, היה כזה מיור קרוגלוב. הוא אומר, אני ידעתי שזה הדרך, כלומר, ככה מבצעים את גזר הדין, לוקחים אדם כאילו למשהו, או בדרך באיזשהו פרסדור שהוא מצויד במיוחד, לצורך זה, שמים לכדור בראש. רק כשאני התפלאתי, הוא אומר שזה כל כך קצר, תוך כמה ימים. בדרך כלל זה לוקח יותר זמן. בכל מקום אני הולך כבר, ואני יודע שזהו דרך האחרונה. הולכים, פתאום מגיעים למשרדו של בית מיור קרוגלוב. זה הייתה לי הפתעה. מיור קרוגלוב לוקח, אומר, יש לי פה מברק, הגיע מילנה בונר, זה אשתו של סחרוב.
הוא אומר, זה מברק לא רסמי, אבל הוא אומר, אני סומך על המברק וכתוב, זה לך, לקוזניצוב, כותב מזל טוב, אני מודיע לך שגזר דין מוות בוטל. וכל גזיר את זה. אז הוא אומר, אדם חזק, לא התאפקתי לפרוס בפה. כלומר, הפתעה כזאת, הולך כבר, זהו, מחסלים אותו, פתאום אומרים לו, שלא, זה הדין בוטל, זה הכל, התקיפו בזה. אז זה היה נס חנוכה, כי זה היה בנר האחרון של חנוכה, בסוד החנוכה. טוב, עכשיו זה קצת לא מתאים, כלומר, כי זה עכשיו היום זה. חנוכה כבר, אבל עדיין לא של חנוכה. זה נס של חנוכה. אבל הנס של חנוכה עדיין לא היה ביטול של גזר הדין, אלא התפרצות הרגעית של הציבור היהודי. כלומר, העולם היהודי תוך יום-יומיים התפרץ בכאלו הפגנות, בכאלו הפעלת לחצים, שלא ודאי, לא בארצות הברית במיוחד, ובוודאי לא בקרמלין, לא סיפור על זה. זו הייתה הפתעה מוחלטת. הם תארו לעצמם שאולי הרב כהנא, שהוא פשיסט כזה, שהוא ישתלל, יעשה משהו, ועוד משהו כזה. אבל שכל העולם היהודי פתאום קם על הרגליים, זו הייתה הפתעה. וזה ככה גם כן סיפר אותו קוזניצוב, ידע משום מה הרבה פרטים, הוא אומר, ברז'נייב קרא לראש המפלגה הקומוניסטית בפלח לנינגרד, ששם נשפטנו, הוא אומר, תגיד לי מה, אני מקבל טלפונים משם, מנשיא ארצות הברית וזה, להפסיק משהו, מה קורה שם? לא היה כל כך בעניינים. אז הוא אומר, חבר ברז'נייב, עשינו מבצע מבריק, תמנו מלכודת לציונים והם נפלו למלכודת. אז הוא אומר, טיפש, אני נפלתי במלכודת. אני צריך יחסים, לפתח יחסים עם המערב, עם ארצות הברית וזה, בגללך אני לא יכול לעשות שום דבר. הוא אומר, איך אתה, על דעת עצמך, קיבלת ההחלטה למבצע כזה? זה היה צריך לדון בקרמלין, בפוליטביורו. ואז פיטרו אותו, מתפקיד שהוא שלחו אותו שגריר לסין. אז במיוחד אז זה היה קיים בגלות. וגם אחרים, כל מי שעסק בזה, הורידו בדרגות, כי זה היה פעולה שפגעה באינטרסים לאומיים של ברית המועצות. ברית המועצות זה לא היה כבר ברית המועצות של ימי סטלין. הם היו קרובים כבר למה שקרה אחר כך, התמוטטות של המשטר, והם ידעו שהם זקוקים לקשרים עם מערב, טכנולוגיה, מסחר והכל, ולכן בכלל לא רצו לעשות דרודיס. אז זה היה נס החנוכה. עם ישראל פתאום הבין שקורה פה משהו. וכך אמר לי הרב אבי וייס, שהיה נשיא של ארגון סטודנטים, Student Struggle for Soviet Jewry. הוא אומר, אנחנו רצינו לעזור ליהודי ברית המועצות, אבל לא ידענו איך. חשבנו, אנחנו נשלח מצות, בסדר, זה פעם בשנה. טליתות, תפילין, אבל הם לא דתיים, הם לא צריכים את זה. ופתאום שאתם נעצרתם בשדה התעופה, על מאבק לעלות לישראל, פתאום נפל הסימון. הבינו, זה הדרך שצריך לעזור, כל כך פשוט. שמעתי, אני התפלאתי, איך זה לא היה ברור. כלומר, איך לעזור ליהודי ברית המועצות, לתת להם לעלות לארץ ישראל. זה הנס שהם הבינו, וברגע שהם הבינו את המטרה של המאבק, המאבק הפך להיות ממוקד, כן? מכוון לנקודה אחת, וצריך להגיד לזכותם של ברז'נייב, שהוא הבין. הוא אמר, טוב, בכלל, כלומר, חופש יציאה מברית המועצות זה דבר בלתי אפשרי. לתת חופש יציאה לכולם, אבל יהודים, למרות שאנחנו אומרים שמדינת ישראל זה לא מולדת של היהודים, אבל הציבור הרוסי, הסובייטי, יבין שיהודים נוסעים לישראל. ואז, למחרת היום, אחרי המשפט שלנו, התחילו להזמין אנשים להוביל, לתת להם רישיונות עלייה. וכך ב-71, כלומר, במשפט היה 31 בדצמבר 1970, בינואר 71, אנשים התחילו לצאת. תוך שנה יצאו קרוב ל-15,000 איש.
דבר לא יאומן. אם תבדקו סטטיסטיקה, היה יוצאים 300-500 איש, כל מיני זקנים וכל מיני פרוטקציונרים. פתאום 15 שנה אחר כך, 72, 30,000 איש. שנה אחר כך 35,000 איש. כן? הבעיה בוודאי שהם הבינו שהיהודים זו סחורה, אפשר לסחור אותה. ואז הם סחרו לפעמים, הנה זה יודע, לפעמים זה היה בירידה, אבל זה הפך להיות נושא. לגיטימי. יהודים רוצים לתת. ככה אמרו, אני לא יודע אם זה שמעתי מגליץ', היה הזמר האנטי-סובייטי מפורסם. לא, זה היה מישהו אחר, לגמרי, רוסי. הזמינו אותו לקג"ב, הוא כבר ישב, השתחרר מהכלא, ואמרו, תגיש בקשה לישראל. הוא אמר, אני לא יהודי. הוא אומר, לא משנה. כלומר, זה הפך להיות צינור לגיטימי, שאתה רוצה להתפטר ממתנגדי השלטון, הם יוצאים, הוא לא יהודי, איך תדע? כן, כמו ששנים רבות אחר כך קראתי שאחד מהמנחים של הטלוויזיה המוסקבאית, כבר אחרי נפילת הזה, הודיע פתאום בשידור, אני עולה לארץ ישראל. אומרים, אתם שואלים איך זה, אני בכלל איוון איוונוביץ' איוונוב עולה, הוא אומר, הסבתא שלי הייתה שנה רבקה קוגן, כלומר היא לא סבתא יהודיה, וככה היו הרבה. אז זה היה נס. ולכן כאשר אנחנו התחלנו את המעשה, פשוט לא חלמנו שזה יקרה. אפילו לא תיארנו לעצמי שזה יקרה. מה שרצינו לעשות, באמת לאותת לעולם שזה מה שצריך, שאנחנו רוצים להיות בארץ ישראל. וחשבנו שאולי ישמעו, אולי ידעו, אולי יעשו משהו, אבל אי אפשר יותר לשתוק, צריך להשמיע. פתאום יצא דבר כזה גרנדיוזי, הפכנו את העולם. פתאום, ברגע שבאמת אחרי 11 שנה שהשתחררתי, כבר יצאו מברית המועצות קרוב ל-200,000 איש. 200,000 איש, אזרחים סובייטים, שהם יוצאים מברית המועצות, אז הגויים מתחילים לקנא בנו שהם לא יהודים, כי היהודים יכולים להיות אזרחים חופשיים, לעזוב ברית המועצות, והם מסכנים צריכים לשבת, אז התחילו לחפש כלות יהודיות להתחתן ולברוח מברית המועצות. ואז אדם מגיע דווקא עכשיו התחילו כבר לצאת לארצות הברית וזה, שולחים מכתבים, תמונות, חבילות, אנשים פותחים עיניים. ככה, באמת זה העולם, ככה חיים. אני יודע מעצמי שאנחנו התחלנו לקבל חבילות מאנגליה, משהו ב-66, שלחו לנו איזה מיל פרווה סינתטי. מכרנו זה ב-500 רובל, שזה היה 5 משכורות של מהנדס. הסתכלנו על כל מוצר אירופאי, אנגלי, ככה אנשים חיים, זה מה שיש להם, אתם לא מאמינים, לא מבינים, כך זה היה פשוט באמת כמו גילוי ארצות אמריקה, גילינו עולם אחר. וזה מעבר לכל השאיפות ציוניות והכל, זה מה זה גרם לקריסה של ברית המועצות. אנשים פתאום הבינו שאפשר אחרת, וכבר לא רוצים להיות כמו שהיו. בכל מקום, אז זה סיפור בפני עצמו. ואז, לפעמים אני מדבר בחוץ לארץ, ואז יש תמיד, אומרים דברי פתיחה, להסביר, אז אומרים, זה יהודים סבלו מאנטישמיות, ואז קראו זה טבעי שהם רצו לעזוב את ברית המועצות. אז אני אומר, סליחה, זה לא מדויק. כלומר שאני רציתי להיות בארץ ישראל, בגלל שנרדפתי, סבלתי מאנטישמיות. אני לא יודע אם אולי זה לא יסכים איתי, אבל אני אומר, אנחנו היינו עבדים. עכשיו מתחילים ספר שמות, וצריך להבין שהעבדים מתרגלים להיות עבדים. כן? התרגלנו להיות עבדים. חוץ מזה שזה לא היה כל כך נורא, הנה זאב למד באיזה פקולטה מאוד יוקרתית. איפה אנטישמי? אז אתה אחר כך לא שולחים לאיזה ג'וב מיוחד, אבל הנה, אני גם כן למדתי באוניברסיטה. כשעצרו אותי,
הייתי בשנה האחרונה לקבל תואר שני, ועזבתי את זה. כלומר, זה לא היה בעיה, לא המצוקה הייתה. מה שהיה, הייתה אהבה גדולה. קשה כמוות אהבה. ולכן אני אומר, הפחד לא כל כך מוליד את הרצון עז ונכונות. אהבה, כפי שאנחנו יודעים, זה משהו, שום דבר לא עומד בפני אהבה. אנחנו אהבנו את מדינת ישראל, בהדגשה ודאי מדינת ישראל, לא ארץ ישראל. אחר כך למדתי תורה, אז אומרים גם ארץ ישראל. אהבנו מדינת ישראל. יש לנו מדינה, אנחנו רוצים להיות חלק מהמדינה. ואז שואלים אותי לפעמים, נו, התאכזבת, מה היו חלומות, זה לא, כלומר, הגעת ארצה, זה לא התאים לחלומות שלך. אני אומר, אני לא חלמתי שום דבר, אני רציתי רק להיות חלק מהחיים של העם שלי. וזה התגשם. אני פשוט רציתי להיות חלק מהעם שלי, עם כל מה שיש. אז זה היו כאלו המניעים לכל מה שעשינו, אהבה גדולה. עכשיו, אני יכול, כלומר, בדרך כלל אנשים מתעניינים בסיפור עצמו, אבל שהסיפור הוא יותר גדול מחטיפת המטוס. וזה היה ככה. זה גם כדבר ניסי מאוד. בלנינגרד, כלומר, עוד דרך מאוד משמעותית. ב-1968 הוקם בברית המועצות ארגון ציוני כללי, ב-68. קג"ב, הכל השלטון הסובייטי חזק מאוד. מה זאת אומרת ארגון ציוני? היו קבוצות בהרבה ערים, ציונים, שהתארגנו יחד בהנהגה אחידה, עם תוכניות פעולה, עם תקציבים והכל. כאשר הקג"ב גילו את זה, הם אמרו, רק יהודים מסוגלים לעשות. זה מתחת לאף שלנו, לעשות כזה מערכת. כלומר, לא רק איזשהו בדרך כלל, סתם שאחר כך ישבתי בכלא עם כל המתנגדי השלטון. אז היו 2-3 אנשים שהתחילו משהו לעשות, ואז מיד הלשינו עליהם ונעצרו. לנו היה ארגון, תקציבים. מי נתן כסף? בדרך כלל יהודים מגרוזיה נתנו כסף. יהודים מוטבים. אולי ממקומות אחרים, גם אספו כסף. היה מקום, מכיוון שהמונופול להוצאת החומר היה בידי הממשלה, אז האפשרות היחידה היה להדפיס במכונות כתיבה. אז היו מקומות שהיו עשרות מכונות כתיבה לכתיבת חומר ציוני מחתרתי ולהפצת החומר. זאת אומרת, בריגה היה מקום כזה שהדפיסו והפיצו, ואז החליטו גם, המרכז התנועה החליטה להתחיל להוציא ביטאון חודשי, לעדכן על מתרחש. התנועה מוציאה, ואני הייתי עורך של הביטאון. זה היה ככה, שהיו מביאים מהערים, היו מביאים חומר, כמו שהתיק של העורך. ואז הייתי מחליט על מה נכנס, וגם הייתי מופקד על הצד הטכני, להדפיס ולשכפל, ואחר כך לשלוח את זה לכל זה. זה היה ניצחון גדול מאוד. ואנשים פעלו בהתלהבות, בשמחה, שאחד מהחברים שאני גייסתי אמר לי, אתה לא חושב שעל זה יכולים לעצור אותנו? אז אני הסתכלתי עליו בפליאה, אמרתי, מה זה, זה דבר כזה נחמד, אנחנו כל כך נהנים לעשות את זה. מי בכלל יכול לחשוב שיכולים לעצור? אז יעצרו, מה זה? כלומר, אם אתה רוצה איזו סוכריה מתוקה, כן? אז יגידו, זה דיאבט וזה, זה לא, אתה אוהב את הסוכריה, אני אוהב להתעסק בפעילות מחתרתית, לפגוש יהודים, להוציא חומר וזה, נחמד. היו אנשים שפחדו, מי שמפחד לא משתתף, בחירה חופשית. ואז מתוך זה, והייתה לי מזכירה שהדפיסה את החומר, אחרי שאני עורך את כבר יודע מה ייכנס, כי השכפול היה קצת מורכב, אבל הבסיס היה להכין את דפים מודפסים.
זו הייתה סילבה זלמנסון. סילבה זלמנסון באותה תקופה הכירה את אדוארד קוזניצוב. אדוארד קוזניצוב הוא לא היה ציוני, הוא ישב בכלא על הפעילות האנטי-סובייטית. מה הייתה לו פעילות אנטי-סובייטית? קרא שירים אנטי-סובייטיים במרכז מוסקבה. כמו שאתה אומר על אביון, עמד שם היה, אני חושב, פסל של פושקין או משהו כזה, ושם התאספו אנשים, אז הוא קרא. למד אז באוניברסיטה במוסקבה, שזה מאוד יוקרתי, פילוסופיה, משהו, ישב 7 שנים, ואז הוא חיפש להתחתן עם יהודייה, כי הוא הבין שאם הוא לא יתחתן ולא עזוב את ברית המועצות, אז יעצרו אותו שוב פעם. כלומר, זה היה כבר שטאנץ. אם אדם פעל פעם ולא כאילו הפך להיות משת"פ שלהם, אז זה הגרש שלו. כלומר, השתחרר מיד עוצרים וככה, אז הוא הבין סיפור של קוזניצוב לגמרי לא ברור, אבל לפחות זו הייתה הגרסה שהוא סיפר. יש שם הרבה סימני שאלה. בכל מקום הוא הגיע לריגה, כי בריגה קצת יצאו אנשים. בריגה קצת יצאו. והוא חיפש מישהו שלהתחתן, הציגו את אחותי יווה, זיכרונה לברכה. זה היה שאחר כך נפגשה עם סחרוב. אבא שלי, שהוא היה קומוניסט, הוא שמע. מה הוא אומר? עם גוי בשום פנים באופן לא. אפילו שהוא היה, מצד אבא הוא היה גרשוני, משהו כזה, לא שייך. אז הוא התחתן עם סילבה, כי סילבה הייתה כבר גרושה, וזה היה נישואים פיקטיביים. הוא התחתן איתה, אבל איך שנהוג שם, לפחות ברוסיה, אם זה פיקטיבי, אז חיים יחד. הוא היה גר שם. אז פעם אחת באתי לסילבה, להביא לה חומר, להדפיס, והיא אומרת, אדיק רוצה לדבר איתך. אז, כן, והוא ניגש ואומר לי ככה, תשמע, אני יודע, אתה רוצה להיות בארץ ישראל, ולא נותנים אישורי יציאה, ואם יהיה אפשרות לצאת בצורה בלתי חוקית, אתה מוכן? אני אמרתי, בטח, מתי יוצאים? אז הוא כותב בספר שלו שהוא פרץ בצחוק. הוא אומר, אתה אומר לאדם שיש דרך לצאת בצורה בלתי חוקית, אז טבעי שיתחיל לשאול איך זה עושים, מה פרטים, אולי זה לא שייך. במקום זה אמרתי, מתי יוצאים? הוא אומר, זה משוגע, נכון? וכפי שאנחנו יודעים, יש מקרים שצריכים משוגעים, שלא חושבים הרבה. אני אדם שלא חושב. שצריך, אני חושב, אבל דברים כאלו שאני אוהב, אני לא חושב. פגשתי את אשתי, ראיתי אותה פעם אחת, החלטתי, אני מתחתן איתה. ככה זה. אז שואלים, ככה ברא אותי קדוש ברוך הוא. בשביל זה, שאני אהיה אחד כזה. אז הוא אומר, תשמע, יש בלנינגרד יש ארגון שלם, הוא היה שם ארגון רציני מאוד, כי היה הנהלת הארגון והיו קבוצות, בריגה לא היה ארגון. היה כזה משהו מאוד בלגני. אבל בלנינגרד היה ממש קומיטט, זאת אומרת, ועד מרכזי, והיו קבוצות. באחד הקבוצות הוא אומר, לומד טייס קרב לשעבר, רב סרן סגן מפקד טייסת מר דימשיץ, והוא הציע שהוא, אם אנחנו נצליח לעלות למטוס, אז הוא ייקח אותנו מעבר לגבול. זה פשוט מאוד. מה שאומרים מיידיש, הקליניקה, זה שום דבר. הוא אומר שאפשר לעשות את זה, יופי. איזה יופי, איזה רעי. איך קודם לא חשבנו על זה? היה נס עם דימשיץ גם כן. דימשיץ היה אדם צעיר, והוא חשב שישלחו אותו לאקדמיה לחיל האוויר, ויצא משם כבר סגן אלוף או משהו כזה, פתאום פיתחו אותו מהצבא, מהחיל האוויר. ואם אתם מכירים טייסים, הם משוגעים לטוס. ולפגוע בטייס, להגיד שהוא לא טס יותר, זה ממש עלבון לכל החיים. ואז איכשהו הוא החליט להיות יהודי, הוא יהודי מאבא ואמא, הגיע ללנינגרד ללמוד שם באוניברסיטה, כי הוא אחר כך למד מהנדס,
והלך בערבים בספרייה הלאומית לחפש חומר יהודי. אם הוא החליט להיות יהודי, אז צריך ללמוד חומר יהודי. ומצא איזשהו ספר שיצא לאור ב-1913, זה היה אנציקלופדיה ברוגהאוס, מאוד רצינית. הוא יושב שם, הוא מצא א' ב', שם התחיל להעתיק, למעשה הוא לא היה טייס, הוא היה נווט. יודעים את ההבדל. אז הוא ידע לצייר, הוא יושב וצייר. אני לא התיישב מישהו איזשהו ברנש, ככה מסתכל עליו שהוא מצייר, ומחייך, אז הוא אומר לו, קיילוב, הוא יודע, לא בדיוק. אתה גוי אחד, אתה צוחק ממני, אני מצאתי משהו יהודי, אתם גויים גזלתם מאיתנו תרבות יהודית, ואני מצאתי משהו ואתה עוד צוחק ממני, אני צוחק ממך, והבן אדם עזר, אל תצעק כל כך. למה שלא יצעק? כי גם אני יהודי. הוא אומר, אז מה אתה צוחק? הוא אומר, כי אני רואה שאתה רוצה ללמוד עברית, ואני מורה באולפן בעברית. נס מן השמיים. הקדוש ברוך הוא הפגיש טייס מר דימשיץ עם אחד מראשי הארגון הציוני במחתרת. ואז הביא אותו לאולפן, למד קצת באולפן, מה זה אולפן? כמו פה, אבל 3 אנשים, 4 אנשים יושבים, כמו שהיה אז למדו תורה. אז הוא אומר, הוא לא חזק בשפות, כמו כל הרוסים לא חזקים בשפות. הוא אומר, תשמעו, אתם רוצים ללמוד עברית בברית ומועצות, עברית צריך ללמוד בארץ. אז אמרו, חכם אחד, מה אנחנו לא יודעים, לא נותנים הרשאות יציאה. אז זה ההבדל, אם אתה אומר לאזרח, לא נותנים, לא נותנים. אבל אם אתה אומר את זה לקצין של צבא, לא נותנים, אז צריך לקחת. זה בכלל כאילו מחשבה אחרת. ואז הוא התחיל לפתח את הרעיון עם המורה שלו, הלל בוטמן, זיכרונו לברכה. כן, אז פיתחו את הרעיון שאפשר לקנות כרטיסים למטוס אזרחי, מכיוון שיש, אני אומר, מי שמכיר את המפה של רוסיה עכשיו, מתמצות אז, זה שתי ארצות הברית, זה ענק. אז יש טיסות. מקצה לקצה זה יותר משלטוס לאוסטרליה. 11,000 קילומטר, משהו כזה. אז אפשר גם לטוס קרוב לגבול. אז הוא נקנה כרטיסים למטוס שטס קרוב לגבול עם פינלנד, שוודיה ונורווגיה, ושם נשתלט על הטייסים, ואני אקח אתכם, נכון, נפלא, מבריק, איזה רעיון מבריק. פשוט. כן, ואני שמעתי, אמרתי, איזה יופי, איך, כמה זה, אתה חולם להיות בארץ ישראל, ופתאום זה מתגלגל לפתחך, זהו, זה אפשר. טוב, אומר, אז מה שהיה, באמת בוטמן גייס, הם רצו להשתלט על המטוס עם משהו עם 60 טייס נוסעים. למה? כי רצו שכאשר המטוס ינחת בחוץ לארץ, יתחילו לצאת משפחות שלמות, שלא יגידו שאנחנו איזה טרוריסטים. כולם יבינו שזה התחלת העלייה, משפחות, צריך הרבה. ואז חסרו להם כמה נושאים, ואמרו בריגה יש גם כן מעגל טוב של התנועה הציונית, בוטמן נסע לשם, והוא הכיר את סילבה, אז הוא דיבר עם סילבה, בקיצור, וסילבה קצת חששה, אז היא גלגלה את זה על הבעלה הטרי, שהוא גם היה יותר מנוסה, על אדיק, וככה זה הגיע, שאנחנו התחלנו לדון על זה. ואז גייסתי בפשטות את החלק הרגעי שלי, כי כולם היו כמוני, אני אומר, יש לי גיס, אחותי נפטרה, אריה חנוך, גר בברקן. לא, יהודי לא צעיר, אז אמרתי, אריה, אז יש אפשרות לברוח לישראל, איך אתה? באמת, התחיל לחבק אותי. אני אומר, אריה, אני כבר הייתי כאילו אדם רציני, אמרתי, תתעשת אריה, תבין, זה כרוך בסכנות וזה. הוא אומר, אתה לא מבין. הוא אומר, אם אי פעם היה נודע לי שניסיתם לעשות את זה ולא לקחתם אותי, אני הייתי שונא את עצמי כל החיים. עכשיו הוא אומר, אני מאושר. כאלה אנשים היו לנו. זה גם כן פלא ונס שאתה כאילו לא...